בזמן הזה יש מקום להקל בשביל כאשר מדובר על ארנונה. אגב, שאלו אותי קודם שאלה טובה, אז רק שנייה אחת, כל עצמת שביעית היא קשה, אז תמיד אתה תקל. תמיד אתה תקל. ואני חושב שתוספות היה עונה לשאלה הזאת,
זו הסברה שאני מצאתי. תוספות היה עונה לשאלה הזאת, אם מדובר על קושי, זה לא היה מתאים. אבל בשאלה של אבני נזר, מדובר על כך שאי אפשר יהיה להשתקן. או במצב של אבנונה, ייקחו להם את השדות. ואז לא מדובר רק על קושי בשנה השביעית, אלא מדובר על מצב שבו בשנה השמינית והתשיעית והעשירית לא תוכל להשתקן. וכיוון שזה המצב, אז בשל העובדה הזאת, מותר עם שביעית דרבנן. אבל בשולחן ערוך המבוסס על התירוץ השני של תוספות יהיה כתוב, שביעית בזמן הזה דאורייתא. וזהו, זה מספיק. למה לא צריך יותר מזה? כי במקום אחר, בדיני יום כיפור, כתוב שפיקוח נפש דוחה את כל המצוות כולן, וזה דוחה גם את יום... הוא דוחה גם את... כלומר, אין פה איזה חידוש, אין פה איזשהו חידוש כזה. עכשיו אני חוזר למצב שלה. אם כן, נניח שהיה רק תוספות, רק שני תירוצי תוספות. עכשיו פוסק ההלכה שלוקח את הסיפור הזה של רבי ינאי, צריך להחליט האם הוא הולך לפי התירוץ הראשון, האם הוא הולך לפי התירוץ השני, או שבכלל נקודת המוצא הלמדנית שלו היא שכאשר תוספות מביא שני תירוצים, אזי שני התירוצים נכונים. כן? שני התירוצים נכונים. כלומר, אני צריך לשאוף דווקא לא להגיד שיש מחלוקת בין שני התירוצים. אלא, התירוץ הראשון אומר ששביעית בזמן הזה דרבנן, התירוץ השני לא אומר ששביעית בזמן הזה דאורייתא. הוא אומר, גם לו זה היה דאורייתא, זה היה נדחה. ואז יש לי הוכחה מתוך תוספות ששביעית בזמן הזה דרבנן, בא בני נזר, ובאמת קורא את התוספות הזה. ומגיע למסקנה, קודם כל, שכאשר שאלו אותי שאלה כל כך גדולה, הדבר הראשון שאני שמתי לב הוא שעמדת תוספות, עמדת הרבה הראשונים היא ששביעית בזמן הזה היא דרבנן. ואז ממילא הלחץ טיפה ירד. אני מדגיש עוד פעם, גם דיני דרבנן אנחנו שומרים, בצורה, בהרבה תחומים דרבנן אנחנו אפילו מקפידים יותר מדאורייתא, כן? אבל צריך, זה כאילו, למשל, בשר עוף בחלב, אנחנו לא נקילים, למרות שזה, לא שומרים את זה אחרת, אבל צריך לזכור שזה ליגה אחרת. ההצעה השלישית בראשונים, שמופיעה בספר הלכות ארץ ישראל שמיוחס לטור, יש מחלוקת האם הוא באמת הטור כתב אותו, הרב קוק מתלבט האם זה באמת דברי הטור, כותב הטור, אבל נקרא את ספר הלכות ארץ ישראל, אין שביעית נוהגת לעניין איסור זריעה וחרישה בארץ ישראל מדאורייתא, אלא מדרבנן. ובשדה ישראל הוא אסור, אבל לא בשדה הגוי, אם בשדה ישראל נותנים למלך מקצת מכל שדה ושדה, מותר לזרוע. כי דחריז רבי ינאי פורקו בזירו בשביעית, כי שום העולם הוא קורא את הגמרא לגמרא אחרת. האם הפקיעו את השדות מיהודים לפי הטור? בפועל. כן. כן. זאת אומרת, הוא אומר, פוקו וזירו בשביעית משום ארנונה. כלומר, בגלל שלקחו לכם את השדות משום ארנונה, עכשיו של מי השדות האלה? לא שלכם, הם של גוי, ולכן מותר לכם לזרום בהם. כן? כלומר, שימו לב, ואם משדה ישראל נותנים למלך מקצת מכל שדה ושדה, מה שמגלה שבעצם השדה היא לא שלכם, כי אתם נאלצים לתת חלקים למלך לפי דרישתו, המלך יכול לקבוע כמה תיתנו לו, פירושו של דבר שגם מה שהוא לא לוקח מכם זה לא שלכם, זה הכל בבעלותו, אז לכם מותר לזרום, כן? למה אם הוא לוקח מקצת, זה אומר שהכל לא שלכם. יש מושג כזה של רכוש של אדם, שהוא נותן מקצת ממנו למלך, כמו מעשר. אבל מי? מבחינה אחרת. אבל העובדה שהמלך הוא בעלים לקבוע כמה אני צריך לתת לו, אומר... הוא כבר הודיע, הוא כבר הודיע שהוא לוקח 10%, אז למה מותר לי את ה-90% האחרים? כי עצם, אני לא אומר שאי אפשר להתווכח עם הסברה הזאת, אבל תקשיב רגע לאפשרות שהיא כן נכונה. האפשרות שהיא כן נכונה, היא אומרת כך. השאלה אם בפועל הוא לוקח 1% או 2% או 50% או 90% זה בלתי רלוונטי. עצם העובדה שהוא שולט על הקרקע וכשהוא קובע שהוא לוקח את זה, הוא יכול לקחת כמה שהוא רוצה, היא עצמה גורמת לכך, לפי ספר הלכות ארץ ישראל, שהקרקע היא שלו. ואנחנו עמיסים עליה, אנחנו מתארחים עליה. עכשיו החידוש הוא א' בזה, אתה עלית נכון, א' בסברה הזאת, וב' יש פה חידוש שאנחנו נצטרך לשיעור אחר, שברגע שזה קרקע של גוי יש בו ממש הוכחה מפורשת מדבריו של הטור, שבקרקע של גוי,
מותר לעבוד, מותר ליהודי לעבוד בקרקע של גוי. שזה כמובן חידוש לא פחות דרמטי, אבל הוא לא נצרך לי כרגע לשיעור הזה. אז אם כן, תשימו לב שהוא קורא לגמרי את הגמרא הזאת אחרת. למשל, כאשר אנחנו נמצאים כרגע במדינת ישראל, בשלטון ישראל, אזי אי אפשר לבנות שום היתר מכירה בסיס רבי ינאי כיום. שכן, גם אם נגיד שהקרקעות שלנו שייכים למדינה כי זה מינהל מקרקעי ישראל וכדומה, אבל בכל זאת, גם המדינה היא יהודיה, כן? כלומר, גם המדינה היא לא קרקע של גוי. אז לכן, קשה מאוד, אז לכן יש נפקא מינה גדולה איך לקרוא את הגמרא הזאת. אז בינתיים, אם אני מסכם, מצאנו בינתיים שלוש אפשרויות בראשונים שמחזקות את מסורת הפסיקה לכולה מטעמו של רבי ינאי. נימוק אחד שבא ואומר שהשביעית בזמן הזה דרבנן, אשר על כן בלחץ של ארנונה מותר, צריך לשים את הגבולות, מתי זה לחץ של ארנונה, מתי זה יותר מלחץ, כלומר מתי זה פחות מלחץ של ארנונה, ואני חושב שהנימוק שהבאתי, הסברה שאומרתי היא סברת השיקום, היכולת להשתקם מתוך זה, היא סברה מתקבלת. דבר שני הוא שמדובר פה על מצב של פיקוח נפש של ממש, כלומר, המלך יהרוג אותם, כן, זה מה שכותב, אין להם מה יפרן, הוא מתים בתפיסת המלך. המלך יאסור אותם, הם ימותו בבית הסוהר. והפירוש, הגמרא, האפשרות השלישית היא שזה בכלל בנוי על כך שדובר פה בהפיכת הקרקע הזאת לקרקע של גוי. מה שבהחלט פותח את האפשרויות ליותר מכירה. זאת אומרת, זה לא מתיר למכור אולי, אבל ברגע שנמכר, בעצם כתוב פה שמותר לך לאבד את השדה. עמדת הרמב״ם לא ברורה עד הסוף. הרמב״ם כותב ככה: משרבו הנשיאים והטילו מלכי אקום על ישראל לעשות מחנות לחיילותיהם, התירו לזרוע בשביעית דברים שצריכים להם עבדי המלך בלבד. אבל לא ברור לפי הרמב״ם למה. וכן מי שכפאו אנס לעשות בשביעית בחינם כמו עבודת המלך וכיוצא בהם, הרי זה עושה. נראה שהרמב״ם בכלל הלך מכיוון אחר לגמרי לתמונה הזאת. הוא בא ואמר, בעצם מדובר פה ב... למה התירו? כי אתה לא עושה את זה בשבילך. אתה עושה, אתה אמנם זורע, אתה אמנם חורש ואתה דמה, אבל זה לא בשבילך, זה בשביל המלך. אז למה זה יסוד להתיר? פה הרבה מאוד אחרונים דנו. שאלה, מה הרמב״ם בעצם אמר? אני רק רוצה שתשימו לב לעובדה שהרמב״ם הוא כנראה שיטה רביעית, אני לא הולך לעשות פה כרגע. ואילו הרבד חוזר לעמדת דרבנן. אמר אברהם, אנו קיבלנו האנסים ארנונה שנוטל המלך חומש מפירות הארץ, ומילי שלא עובדה גוזלים אותה ממנו, מה שחזק את הסברה שלי, והמקומות שלא החזיקו בהם עולי בבל ולא הייתה שביעית נוהגת בהם, אלא מדבריהם, בהם התירו לעבוד בפני האונס, אבל לא במה שהחזיקו. כלומר, מדובר פה בעצם באותו סוג תירוץ של הראשון של אותו סוג. אז אפשר להגיד שבגדול יש לנו ארבע שיטות בראשונים משל גמרת רבי ינאי. המכנה המשותף הוא הגמרא עצמה, שהנה הולכת ונוצרת לנו מסורת של הקלה בדיני שביעית, אבל על מה היא מבוססת, ועד כמה אני יכול להשתמש בה בהקשר של המציאות של היישוב הישראלי המתחדש, כאן זה כמובן תלוי באיזה כיוון אנחנו הולכים. זה מקור אחד. כמובן שאפשר ללכת, הרב זלמן קרא את זה, בכיוון המאוד מחמיר, כן? זאת אומרת שכנראה באמת צריך לצאת מנקודת הנחה שמדובר פה רק במצב של פיקוח נפש, אני רק רואה את השורה האחרונה, מכאן ששמירת שמיטה כלכתה היינו גם כאשר יש ניסים כבדים ומוטלים על החינוך, וכנראה שהגמרה הזאת לפי הרב זבין איננה יכולה להיות מקור לאבני נזר בשל העובדה ששם מדובר על פיקוח נפש של ממש, ואילו במצבה של אבני נזר אפשר להתווכח האם זה פיקוח נפש של ממש או לא. אוקיי, זו גמרא. גמרא שנייה, באותו עמוד, מביאה פה סיפור. עכשיו כל מי שככה קצת רפא, אני מציע להתעורר באמת, דבר סיפור, הבאתי אותו פה רק בחלקו. סיפור שמופיע בגמרא, שימו לב שלא הבאתי אליו אף אחד מהראשונים, אבל הסיפור דיו כדי להסביר את הכיוון שאנחנו מבקשים ללכת. רבי חייא בר זרנוקי ורבי שמעון בן יהוצדק פתו כעז לעבר שנה באסיה. זה סיפור בפני עצמו, ממתי מהבגרים שנה מחוץ לארץ, זה נכתבו הרבה מאוד דברים בראשונים. פגע באור יש לקיש. התפילו בידיו. כנראה שמדובר פה בתקופה הראשונה של יש לקיש.
אתם כולכם מכירים את הסיפור במציע, שריש לקיש היה ראש הבריונים, לאחר מכן, נראה שהוא תלמיד ראשיתי בבית מדרש, לא ראית ההתנהגות שלו. כי חוזר בתשובה הוא יותר צדיק מ... לא רציתי להגיד ממי, יותר צדיק מהצדיק הראשי. אמר, איך זה, איך היה כעובדה? אמר ריש לקיש, אני רוצה ללכת ונראה, איך מעברים שנה? חזי על ההוגה, הדקה קריב. כלומר, מדובר פה בשנת שמיטה, ורואים מישהו שהוא חורש. שבי? אז ריש לקיש, אמר להם, כהן וחורש? אה, איך אתם שוקרים? יש פה יהודי, מחלל, עובר על דיני שבי. אז הם הרגיעו אותו, אמרו לו, יכול לומר, אגיסטון אני בתוכו. כלומר, הוא יכול לטעון שהוא אריס, שהוא בעצם פועל אצל גוי, זה לא הקרקע שלו, וכדומה. שימו לב ששניהם, ואני רוצה לשים לב, שלא ריש לקיש ולא ההולכים בדרך מבררים את העובדות, כן? אלא ריש לקיש נוטה לכאן, והם נוטים לרגע. גם ההמשך, תו חזי על ההוא גב רדה וכסך בקרמי, כן? זומר את הקרם. אמר להם כהן וזמר? אמר לו, יכול לומר לעכל בית הבד אני צריך. כן, כלומר, יכול לומר, שוב, תשימו לב את ההבדל בין הגישה של ריש לקיש, שריש לקיש בתחום הגישה מיד, לבין הגישה של רבי יחיא בר זנוקה ורבי שמעון בן יוסדה, שהם, לא, אל תתנפל על מי שעובד בשביל. אולי זה ככה, אולי זה ככה. ושוב, הטענה שלי היא לא שהם חשבו שזה באמת ככה, אלא שהם הבינו את המצוקה ולא הזדרזו להילחם נגד אלה שעשו את הדבר. אז הוא עונה להם באירוניה, אמר להם, הלב יודע אם לעכל או לעכלכלות. כן, כלומר, אתה אומר שלעכל, אתם אומרים שלעכל, לעכל ואתה צריך. אני... אוקיי? ועכשיו דילגתי פה על הסוגיה, איזה סיפור, איזה אפיזודה הייתה קודם, אני דילגתי פה, כמו שאתם אומרים, שלוש דקות. כמעט הוא לאתם סליק לאיגרא. כלומר, הם עלו ככה לנוח בקומה השנייה, ושלפו לדרגה מיתותי. וריש לקיש שלף את הסולם כדי שהם לא יוכלו לרדת, שהם יתקעו שם. אנטה לקמד דרבי יוחנן, אמר לו, בני אדם החשודים על השביעית כשרים לעבר שנה? כלומר, ריש לקיש אומר, הגויים האלה, הם כלומר, שני הרבנים הגדולים האלה, הם, האם הם יכולים להיות כשרים לעבר שנה? הרי הם חשודים על השביעית, לא אכפת להם מזה שאנשים עוברים על שביעית. אדם אמר, לא קשה לי, אתה יודע, הם יכולים לעבר שנה. מי בדאבה השלושה רואי בקר? ורבנן נחוש ביניים שמו. זאת אומרת, גם רואי בקר יכולים בפועל, בטח הרבנים, האנשים האלה, שני הרבנים הענקים, הם לפחות כמו רואי בקר. ואדם אמר, לא דמי, הטעם הדור אימנו רבנן וידרו על ההוא שדה, אך הקשר רשעים הוא. וקשר רשעים אינו מן המניין. זאת אומרת, אז, כלומר, יש לקיש מנהל מן דיון, האם הם קשרים לעבר שנה, האם הם קשר רשעים, האם הם ככה, האם ככה, כלומר, יש לקיש יוצא, משמיץ אותם במילים הכי קשות שיכולה להיות. אמר רבי יוחנן, דאקה, יאללה. כי עדו לקמד לרבי יוחנן, אמרו לי, קרא לרועי בקר ולא אמר לי מר ולא מידה. עומד ריש לקיש הזה שליווה אותנו וקורא לנו ברועי בקר, קורא לנו קשר רשעים, קורא לנו חשדים על השביעית, ואתה שותף? הם שואלים את רבי יוחנן. אמר לו, ואי קרא לכם רועי בקר, מה היה מנהלי? כן, כלומר, אז הוא קרא לכם רועי בקר, מה אני אגיד? אוקיי? זה הסיפור. סיפור באמת מופלא. האם אני יכול ללמוד ממנו מסורת של ניסיון לרכך את היחס לעובד שביעית? להבין את המצוקה, להבין את הכאב, להבין את זה. אני חושב שבאמת יש פה מחלוקת מאוד מרתקת בין ריש לקיש, כנראה התלמיד הצעיר המגיע לבית המדרש, שוב, אני לא יודע שהוא הצעיר המגיע לבית המדרש, וככה זה נראה, הרי הוא אומר, אני אתלווה אליהם כדי לראות איך הם זה, ואז אני מניח את ההנחה הזאת, כן, שכמתלווה זה מעיד שהוא נמצא במקום אחר. ובין הגישה של שני הרבנים הגדולים האלה, שמראים שבענייני שביעית, אבל הסיפור הזה הוא סיפור שמחייב עוד הרבה לימוד, אני רק רוצה להקשיב למנגינה, כן, רואה.
אומרים. אני חושב שיש הבדל האם לומדים מסורת לפסיקה מקלה או להתייחסות מקלה. זאת אומרת, מבחינת הסיפור אין פה מקור לפסיקה מקלה לגבי שביעית, אלא רק לעניין אכיפה. לגמרי, אתה צודק? אתה צודק? לחלוטין. אני מדגיש, לא, אין פה מקור בגמרא הזאת לפסיקה מקלה. יש פה התייחסות מקלה לעוברי עבירה. שוב, לעוברי עבירה פוטנציאלית. יש פה התייחסות מקלה לעוברי עבירה פוטנציאלית, אבל עכשיו אני אשאל אותך. האם אתה יכול לומר שהגמרא הזאת כן מקרינה גם על ההתייחסות של פוסקי ההלכה? לא באופן ישיר, לא באופן ישיר, אבל האם הגמרא הזאת לפחות יכולה לעורר אמפתיה למצוקה של שמירת שביעית, של שמירת שביעית? לדעתי התשובה היא. אז זו הגמרא השנייה שרציתי להגיד. עכשיו הגמרא השלישית שהיא כבר יותר למדנית והיא מופלאת. אגב, הסיפור הזה עוד אפשר ללמוד אותו הרבה. סיפור באמת מופלא על, על ציפיות של ריש לקיש מהרבנים, מנחות על התירוצים שהם אומרים וכדומה. סיפור מופלא באמת על הנהגות רבניות, על, על, על מאסטרים ותלמיד, על כל מה שאתם רק רוצים יש פה בסיפור הזה, אבל כרגע אנחנו לא עושים. עכשיו סיפור שלישי עוד יותר מזעזע, והוא ממש קשור לעניין שלנו. תתניא, מעשה ברבי יוסי בן דרומוסקי שהלך להקביל פני רבי אלעזר ולא. אמר לו, מה חידוש היה היום בבית המדרש? מה חידוש היה היום במדרש היום? אמר לי, נמנו וקברו עמון ומואב. כלומר, יש שטח שיהודים גרים בו, מעשרים מעשר אני בשבי. עכשיו, מעשרים מעשר אני בשבי זה סוג של אוקסימורון. זה סוג של אוקסימורון, אני רוצה להסביר למה. כי מצד אחד, אם הם מעשרים מעשר אני, פירושו של דבר שיש מה לעשר. פירושו של דבר שהם מגדלים בשבי. נכון? הם עובדים, אבל זאת אומרת, יש חלק בארץ ישראל שעובדים בו בשביעית. מצד שני, אבל זה לא יכול להיות, כן? זה לא יכול להיות, כי אם זה ארץ ישראל, אז אי אפשר לעבוד בשביעית. אם אתה תגיד שזה לא ארץ ישראל, עמון ומואב, אז זה מאוד יסביר למה יש תבועה בשביעית, אבל מה זה לא יסביר? למה מעשרים? הרי זה מצווה תלויה בארץ. אוקיי? אז יש פה איזשהו אוקסימורון שצריך לפצח. מה זה? מעשרים, מעשר, אני בשביעית. ממה נפשך? אם זה ארץ ישראל, אז אסור בשביעית. אם זה לא ארץ ישראל, אז לא צריך מעשר אני. עכשיו, כדי להבין את ההמשך, אני רוצה, זה קשור לפרשת שבוע, אז אני רק רוצה להבהיר משהו אחד מאוד גדול. כשאני שואל איפה זה ארץ ישראל, עם הארץ יכול לצפות לתשובה. תלמיד חכם חייב לשאול שאלה, שואלים אותו, איפה זה ארץ ישראל? רוצה לשאול שאלה לגבי מה? לגבי איזה דין? ארץ ישראל, לפחות, אני כרגע אדבר רק על שתי ארץ ישראל, יש הרבה יותר, אבל שתי ארץ ישראל. יש ארץ ישראל שהיא מנהר מצרים ועד נהר פרת. אלה גבולות הארץ. יש ארץ ישראל שנקרא להם בפרשת השבוע הזאת. ועל הגבול, וירד הגבול, וכדומה וכדומה, זה פחות או יותר מאמצע רמת הגולן ועד איזשהו מקום בערבה. יש, זאת אומרת, הנה דוגמה לשתי ארצות ישראל. מבחינה הלכתית, אם כן, אני צריך לשאול את עצמי, איזה הלכות נקבעות לפי איזה ארץ ישראל? הנקודה הזאת ברורה, כשאני אומר, למשל, כשאני אומר שעיבור השנה יכול להיות רק בארץ, קידוש החודש ועיבור בשנה יכולים להיות רק בארץ. לאיזה ארץ אני מתכוון? כשאני אומר שהציבור שקובע את פער אלן דבר של ציבור הוא רק הציבור שחי בארץ ישראל. לאיזה ארץ ישראל אני מתכוון? כשאני מדבר על מצוות יישוב בארץ ישראל, לאיזה ארץ ישראל אני מתכוון? אז זה סוג אחד של ארץ ישראל. סוג שני של ארץ ישראל, זה ארץ ישראל לגבי מצוות התלויות בארץ. ארץ ישראל לגבי מצוות התלויות בארץ, רק נאמר, יש לה שני דיומים, אולי שלישי. הדיום הראשון הוא בזמן דוד ושלמה, או לא משנה, בזמן בית ראשון, מה שאנחנו קוראים קדושה ראשונה, איפה היו מפרישים תרומות ומעשרות? במקום שגרו יהודים, שכבשו יהודים, טוב, טוב, עכשיו אני נזהר בכל מילה, תכף תראו, במקום הזה יש מצוות יישוב ארץ ישראל, סליחה, חייבים במצוות התלויות בארץ.
למשל, אם היישוב היהודי לא הגיע לנהר פרת, לא הצליחו לכבוש את נהר פרת, אז מי שגר ליד נהר פרת לא חייב במצוות התלויות בארץ, למרות שיכול להיות שהוא מקיים את מצוות יישוב ארץ ישראל. יכול להיות, תוספות גיטית, דפלט עמוד א', לא מסכים עם זה, אבל לא משנה. השיטה יותר מקובלת, אוקיי? עכשיו, אחרי, הייתה גלות ימי בית ראשון.